במשרד שלי אנחנו מתעסקים ברוב סוגי הביטוח שקשורים לנזקי גוף, לפגיעה בנזקי גוף, לנושא של פנסיה, נושא של גידור סיכונים. אני אגיד גם במה אנחנו לא מתעסקים, וזה חשוב להבין. אנחנו לא מתעסקים בביטוחי רכוש, אנחנו לא מתעסקים בביטוחי רכב, אנחנו לא מתעסקים בביטוחי דירה, או בביטוחים ימיים ודומיהם. אנחנו לא מתעסקים בסוג הזה של ביטוחים, אנחנו מתמקדים יותר בצרכים הספציפיים של אדם לגופו, למשל ביטוחי אובדן כושר עבודה, ביטוחי נכות, ביטוחי שארים, ביטוחי פנסיה, ביטוחי קצבה, ביטוחי בריאות וסיעוד.